צביקה מור. צביקה מור, שבנו איתן נחטף לעזה והוא שבוי בידי החמאס. צביקה מאז מגיע למפגשים המביעים הזדהות עם משפחות החטופים, והוא תמיד נוהג לומר, הגעתי לכאן כדי להתחזק וגם כדי לחזק את עצמנו ואתכם. אנחנו בטוחים שנצא חזקים מכל המלחמה הזאת, ועם ישראל יבחר לעצמו את הדרך המתאימה לערכים שלו, דרך שבאמצעותה אפשר לבנות את עם ישראל בארצו בגבורה וללא פחד מן האויבים. זה המסר שמעביר בעצם צביקה כמעט בכל מפגש ומפגש. אנחנו נבקש מצביקה לספר לנו על איתן וגם להעביר את המסר שלו. בבקשה. שלום לכולם. קודם כל, תודה שהזמנתם אותי. זה משמח אותי מאוד להיות איתכם פה. וגם תודה על השותפות איתנו עם התפילות. אני בטוח שכולכם שותפים איתנו בלב ובתפילות ובתקוות שכולם ישובו בעזרת השם חיים בריאים ושלמים. אז אנחנו גרים בקריית ארבע. אנחנו הורים לשמונה ילדים. איתן זה הבן הבכור שלנו, הקטנה בת חמש. אשתי אפרת גננת בחינוך המיוחד, מאז שאנחנו כבר כמעט 25 שנה. אני עוסק היום, האמת שמאז המלחמה אני כבר לא עוסק בזה, אבל בטיפול בבני נוער שסובלים מהפרעות קשב קשות, ובעיות התנהגות והדרכות הורים, ובעזרת השם מסיים דוקטורט ממש בקרוב בתחום. ואיתן גדל בקריית ארבע, התחנך במוסדות בקריית ארבע, ואפשר להגיד, אם אני מתמצת את הדמות של איתן, הייתי אומר שאיתן הוא בריון עם לב זהב. איתן כשמו כן הוא. כשהוא היה מתבגר, אמרתי לאשתי כמה פעמים, קראנו לו איתן ואכלנו אותה. כן? זה עקשנות כזאת, ואני בטוח שהשם הזה שנתנו לו, אז ברוח הקודש שנזרקת בפי כל ההורים שקוראים את השם לילדיהם, אז אנחנו בטוחים שהאיתנות עומדת לו היום, ואנחנו מדמיינים לעצמנו שאם איתן נמצא עם חטופים נוספים, אז אין לנו ספק שהוא תפס פיקוד על מה שקורה שם, כי הוא כזה, והוא עושה הכל כדי לעזור לחטופים האחרים. מדבר איתם, מעודד אותם, מחזק אותם, אפילו מצחיק אותם, דואג להם, דואג לכל מה שהוא יכול לדאוג. הוא אפילו בטח שם את עצמו כמתווך בין החטופים לבין השובים. ואנחנו באמת סומכים עליו, אנחנו מאוד גאים בו גם על המעשה האחרון שאנחנו יודעים שהוא עשה לפני החטיפה, בערך בשעה שלוש בצהריים, לאחר שאיתן וקבוצה של מאבטחים נוספים מצאו כ-20 אזרחים, בנים ובנות מהמסיבה, שהתחבאו בפחי זבל מתחת למכוניות צרופות ובתוך שיחים, והם אספו אותם, יצרו סביבם טבעת אבטחה לפי הנוהל, כדי שאם קורה משהו המאבטחים ייפגעו ולא האזרחים, והחלו לרוץ איתם לכיוון דרום-מזרח, ושם בשעה שלוש איתן ואליקים, אליקים ליבמן, הבן של ראש המועצה שלנו, שניהם גדלו ביחד כל הזמן. והם היו צמד ברזל גם בצוות האבטחה, והם ראו שתי גופות של בנות שנרצחו מוטלות עליהם הדרך, והתעכבו כדי לקחת אותם איתן. בסוף זה לא הלך, הם החליטו לקבור אותם, הם הצליחו לקבור אחת בבור שהם מצאו בדרך, לחסות אותה בענפים, בעלים, בכל מה שהם מצאו, וכשחזרו לקחת את השנייה, שם הם נחטפו. אנחנו מאוד מאוד גאים בו על המעשה הזה שהוא עשה, למרות שאם הוא היה שואל אותנו מה צריך לעשות במקרה הזה, ודאי שלהמשיך
להציל את עצמו ולהציל את מי שעדיין חי, ובאמת כולם ניצלו. אבל הוא, אנחנו מכירים אותו, הוא לא יכל לשאת את המחשבה שהוא ישאיר את אחיותיו מוטלות ככה לחסדי המחבלים. זה היה הסיפור, ואנחנו במשך, אני אמשיך עוד טיפה בעצם על איתן. איתן, אחרי שהוא השתחרר מהשירות, הוא שכר דירה כאן בירושלים, בשכונת נחלאות ליד השוק, ובתור אידיאל, דלת הבית הייתה תמיד פתוחה. ואנחנו לא ידענו על הכנסת האורחים הגדולה שלו, עד שמשפחה מגבעת זאב, שברשותה ספר תורה עתיק מאוד, החליטה לעשות מבצע, הכנסת ספר תורה לדירות החטופים. הם פנו אלינו, ואנחנו אמרנו כמובן, בטח, והם לוקחים את הכל עליהם, אתה מגיע כאורח, הכל, הכל, הכל זה עליהם, הארגון והכל, הכל. ואשתי הגיעה עם הילדים הצעירים מקריית ארבע, אני באתי מתל אביב, הייתי בטוח שנהיה שם 20 אנשים, האחים שלי, האחים של אשתי ועוד וסבא וסבתא, היו שם מאות בני אדם, היו שם 500-600 אנשים שהכירו אותו וזכו להכנסת אורחים אצלו בבית. במשך 10 ימים אנחנו היינו בסטטוס של נהדר, לא ידענו דבר, הגורמים היו איתנו בקשר, אבל כל פעם התנצלו להתקשר שאין מידע. בינתיים הצמידו לנו קצין שמטפל בנו עד היום, באמת בטיפול מסור מאוד מאוד. ואחרי 10 ימים קיבלתי ממנו טלפון שיש בשורה בקשר לאיתן, אנחנו בדרך ואנחנו באים עם הרווחה. וכל מה שעשיתי כדי לנסות להוציא ממנו את המידע בטלפון לא הלך, הוא ביצע את תפקידו נאמנה, הוא אמר לי לא אומרים את זה בטלפון. ואז הם הגיעו וחיכינו לדפיקה הנוראית הזאת בדלת, כן, שלא יקרה לכם דברים כאלה. ואז הוא מספר לנו שהבן שלנו חטוף, והאמת שבאותו רגע אנחנו ממש, הייתה לנו הקלה מאוד מאוד גדולה ותקווה שבעזרת השם נחבק את הבן שלנו. כשהתחיל הסיפור של בעצם החטופים, ידענו על זה לפני שידענו שבנינו בין החטופים, אני הבנתי מיד מה הולך להיות בארץ. אחרי עסקת שליט, אחרי מה שהיה בארץ באותן שנים לפני שהוא השתחרר, אני הבנתי מיד מה הולך להיות פה. ובאמת, אם תיכנסו לקבוצת הוואטסאפ של משפחות החטופים, אתם תגלו מיקרוקוסמוס של החברה בישראל, ובמיוחד אולי המאבק התרבותי בין החלקים השונים של החברה. אני לא נבעל מהמילה מאבק תרבותי, מהביטוי הזה. אני חושב שאנחנו אומנם חלוקים בדעות, אבל אנחנו מאוחדים לגמרי בלבבות, ואני אומר את זה לכולם, ויש לי קשרים טובים מאוד עם משפחות חטופים שחושבות אחרת ממני לחלוטין. אני שומר מאוד על כבוד וקשר טוב ומפגשים בארבע עיניים כדי להבין אותם וכדי להציג את עמדתי, והעיקר שבאמת שנשאר אחים. בכל אופן, אני רוצה להציג את התפיסה שאנחנו בנינו בבית בקשר למציאות הזאת, שהיא כמובן עכשיו כשיש שמועות על עסקה שמתרקמת לה, אז הדברים, אני חושב, חשובים לשמוע אותם. אנחנו הבנו שהמצב הוא כזה, זה לא שכל המדינה, איך אומרים, בטוטים, ורק לנו חטפו את הבן. זה לא המצב. המצב הוא שהמדינה במלחמה, עם ישראל בסכנה, ואנחנו באמת בסכנה, ובתוך העניין הזה יש לנו את הטרגדיה שלנו. ולתפיסה הזאת יש מספר השלכות. השלכה ראשונה שאנחנו הבנו בבית, שאנחנו צריכים לפנות מקום בתודעה ובלב שלנו למאמץ הלאומי. בגלל שחטפו את הבן שלי, אני פטור מלעזור למדינה במה שאני יכול. אני לא פטור. אם איתן לא היה חטוף, אני הייתי עכשיו בח'אן יונס עם חבריי. מי פטור? מי פטור ממלחמת מצווה? אף אחד לא פטור, אנחנו צריכים לעשות מה שאנחנו יכולים כדי להמשיך לעזור למדינה, כי המדינה נמצאת באמת בסכנה, בצרה גדולה. השלכה שנייה, אנחנו הבנו בבית שאנחנו צריכים לדאוג שהמסר שלנו יגיע לכל מקום בארץ, לדבר בכל אולפן, בכל רדיו, על כך שהניצחון במלחמה זה הדבר החשוב ביותר שצריך להתפלל עליו עכשיו, וכמובן מבחינה מעשית, לעשות הכל כדי שהוא יקרה, שחלילה המלחמה לא תיעצר באמצע,
כשכל האויבים שלנו רק מחכים לראות שכבר אין לנו כוח להילחם, שאנחנו נשברנו, שאנחנו התייאשנו, שאנחנו לא מסוגלים לשאת את המחירים שהם באמת כבדים, ואסור שזה יקרה. כל ילד לבנוני, כן? חיזבלוני, כל ילד בסוריה, וכמובן בעזה ובתימן, כן? אני לא יודע, ובאיראן, כל ילד שם צריך לדעת שמה שקרה לנו בשמחת תורה, זו פעם אחרונה שקורה לעם ישראל דבר כזה. וזה ייתכן אך ורק אם המלחמה הזאת תהיה מאוד מאוד חזקה. איך ידעתי לחשוב על מדינת ישראל, על עם ישראל, בזמן שאני בעצמי נמצא בצרה? אז קודם כל קיבלתי, ברוך השם, קיבלתי חינוך טוב בבית של ההורים שלי. וגם קיבלתי חינוך טוב בישיבות שזכיתי ללמוד בהן. וגם קראתי קטע שעשה לי סדר בראש. אני רוצה לקרוא לכם 5 שורות, 6 שורות ממגילת אנטיוכוס, שמתוארכת ממש אחרי ניצחון החשמונאים, למעלה מ-2,200 שנה. באותה שעה, כאשר ראו בני מתתיהו כי נהרג יהודה, שבו ויבואו אל אביהם, חזרו הביתה למודיעין, ויאמר להם, למה שבתם? מה אתם עושים פה? יש מלחמה. חשבו רגע, איזה אבא מוזר. הבנים שלך חוזרים מהקרב. מה אתה אמור להגיד להם? בואו תתקלחו, תנוחו, נצא לאכול משהו בחוץ, נכון? אבל הוא לא מתבלבל. למה שבתם? מה אתם עושים פה? יש מלחמה. ויענו ויאמרו, אשר נהרג יהודה אחינו, אשר היה חשוב ככולנו, המפקד שלנו נהרג. ויען מתתיהו אביהם ויאמר עליהם, אני אצא עמכם ואלחם בעמים, פן יובדו בית ישראל. ואתם נבעלתם על אחיכם? יש עכשיו מלחמה? עם ישראל נמצא בסכנה ואתם עסוקים באבל הפרטי שלכם? בצרה האישית? ומי אומר להם את זה? אב שקול. הרגע התבשר שבנו הגדול נפל בקרב, אבל הוא לא מתבלבל. עכשיו צריך להציל את מדינת ישראל, את עם ישראל. זה בדיוק כמו תורת הלחימה. כאשר נמצאים בקרב ויש נפגעים, לא מטפלים בנפגעים. ואחד איבד רגל, השני כי יש לו חור בריאה, ועוד כל מיני מראים בישים, והם צועקים מכאבים. אין מה לעשות, חייבים להשמיד את האויב, חייבים להסיר את האיום, אחרת אחרים גם ייפגעו. אם יש מספיק לוחמים בקו הראשון, החובש הקרבי שהוא בעצמו לוחם, מושך את הנפגעים למחסה, מעניק להם טיפול מציל חיים ומצטרף אל הלחימה. אבל אם אין מספיק לוחמים בקו הראשון, אז הוא צריך להתנצל בפני חבריו הפצועים ולזרוק מעליו את תיק החובש הכבד שלו ולהצטרף לקו הראשון. זה מה שיש. אז מה היה? ויצא מתתיהו ביום ההוא עם בניו וילחמו בעמים, ואלוקי השמיים נתן כל גיבורי עמים בידם, ויהרגו בהם הרג רב כל אוחזי חרב וכל מושכי קשת, שרי החיל והסגנים, לא נותר בהם שריד, וינוסו שער העמים למדינות הים. אז הנה נס ניצחון המלחמה בחנוכה, שבעבורו אנחנו יכולים להגיד הלל בחנוכה ואיננו יכולים להגיד הלל בפורים, כיוון שמגילת אסתר מסתיימת בטרגדיה נוראה, שלא עלינו לארץ ישראל. שמעתי פעם הרב שריקי דבר יפה, הוא אמר, מי שנכנס לדר מרבין בשמחה. למי צריך להגיד להרבות בשמחה? למי שהוא מאוד מאוד בצער, למי שהוא מבואס, כמו שאומרים היום בשפה שלנו. כי מגילת אסתר בית מסתיימת בטרגדיה נוראה, שלא עלינו לארץ ישראל, לא הגשמנו את הייעוד שלנו. נשארנו עבדי אחשוורוש. אני קראתי את הקטע הזה, וידעתי ישר מה אני צריך לחשוב ואיך אני צריך להתנהג. הניצחון במלחמה, זאת הדרך להשבת החטופים. ודווקא המלחמה החזקה תשיב לנו את החטופים. מאיכן למדתי את זה? יש בתנ"ך 4 מקרים של חטיפות. 2 בבראשית, 1 במדבר, 1 בשמואל. כאשר מגיעים 4 מלכי הצפון ומכים את 5 מלכי הדרום ושובים את לוט, אברהם אבינו רודף אחריהם צפונה, מכה אותם בדן, משיב את לוט, משפחתו ורכושו. שמעון ולוי מכים את אנשי שכם ומשחררים את דינה אחותם.
במדבר פרק א', הכנעני מלך ערד מגיע, שווה שבי מבני ישראל. התורה לא מתארת מה השבי, חז"ל אומרים שפחה אחת. וידר ישראל נדר למור, אם נתון תיתן את העם הזה בידי ואחרמתי את עריהם. ישראל יוצאים למלחמה, מקים את הכנעני מלך ערד ומשיבים את האישה. המקרה הרביעי, שמואל א' פרק ל', דוד המלך ולוחמיו חוזרים לעירם, לצקלג, ומגלים שהעיר ריקה מהאנשים והילדים ומהרכוש, והעיר שרופה באש. בוכים בכי גדול עד שלא נותר בהם עוד כוח לבכות, כך מתואר בנביא. חיילי דוד רוצים להרוג אותו, כל כך כועסים על מה שקרה. והתחזק דוד בהשם אלוקיו, יוצאים למלחמה בעמלקי, מקים אותו, משיבים את כל הנשים והילדים, לא נותר אחד מאחור. ככה עושים מלחמה, ככה משיבים את החטופים. בואו נראה מה לא ראינו פה. לא ראינו פה מסע ומתן עם האויב. לא ראינו פה קבצנות אצל אומות העולם כדי שיעזרו לנו מול האויב. ראינו פה אחריות אישית, יוזמה, התקפיות ומלחמה חזקה. ככה משיבים חטופים. לנגד עיניי אני רואה, זאת אומרת, החלום שלי שהחטופים ישובו באופן כזה, שראשי החמאס יוצאים מאחורים, זורקים את הנשק ומתחננים שניקח מהם כבר את החטופים וניתן להם בתמורה חצי כוס מים. הלוואי שהיינו זוכים למנהיגים שיש להם כוח כזה, לעשות את הדבר הנכון, לעשות את הדבר הכי צודק שבעולם. אני בכלל לא מבין איך ייתכן שאחרי מה שעשו לנו בשמחת תורה, ואני ראיתי את הסרטונים, כי חיפשתי את הבן שלי, כי אמרו לי, הם מראים את השבועים. עכשיו, נכנסתי לקבוצת טלגרם של חמאס חברון, וראיתי, כי הם חגגו על כל סרטון שהגיע, עכשיו אני צריך לפתוח כל סרטון כדי לראות. לא ראיתי כלום, לא מצאתי את הבן שלי שם, אבל את הסרטונים ראיתי. אתם בכלל לא מדמיינים מה היה שם. זה כל סרטי האימה שראיתם בצעירותכם, זה שום דבר לעומת מה שהיה שם. אני בכלל לא מבין איך יכול להיות שאנחנו נשלם מחיר נוסף אחרי מה שהיה לנו בשביעי באוקטובר, בשמחת תורה, במלחמת שמיני עצרת. מאיפה ההיגיון? אנחנו שילמנו מספיק לא רק בשמחת תורה, אנחנו כבר 100 שנה משלמים מספיק. באירועי 1921, 1929, 1936, 630 יהודים נרצחו פה במיטות משונות. 2,000 נפצעו. שיירת הלמדי, הזכרנו את זה רק עכשיו ב-A בשבט, בדיוק נפל על אותו תאריך לועזי גם שהיה אז 15 בינואר. 35 לוחמים, 20 לוחמים של מחלקת הר של הפלמ"ח, 15 לוחמים של החיש, נטבחו באופן שלא היה ניתן לזהות אותם. הלינץ' ברמאללה, אוקטובר 2000, והיו עוד המון דברים באמצע. הטבח של משפחת פוגל, שני ההורים, שני ילדים והתינוקת הדס. אנחנו שילמנו מספיק. אזרחי ישראל לא ישלמו יותר על הטרור הערבי. ולכן הדרך לשחרר את החטופים היא על ידי המלחמה החזקה. במיוחד כשהאויבים שלנו כולם מסתכלים עכשיו לראות אם אנחנו נכנעים. הבעיה הגדולה היא שלמדינת ישראל יש מסורת מפוקפקת מאוד עם עסקאות ועם מסע ומתן עם ארגוני הטרור. אני מזכיר לכם שבעקבות ועדת וינוגרד הוקמה ועדת שמגר, שמסקנותיה החסויות מוגדרות כסודי ביותר ולא הובאו מעולם לדיון בוועדת חוץ וביטחון. אנחנו פועלים שזה יובא עכשיו. שר הביטחון דאז אהוד ברק, שמינה את הוועדה ונתן לה מנדט לקבוע את העקרונות לניהול מסע ומתן עם ארגוני טרור במקרה של חטופים, בעצם הניח כהנחת עבודה שמקרים של חטיפות הולכים ללוות אותנו גם בשנים הבאות. למה זה מגיע לנו? למה זה מגיע למדינת ישראל להמשיך להתמודד עם חטיפות? ולשאת ולתת עם ארגוני טרור, ולתת להם מעמד בין העמים שראוי לשאת ולתת איתם. למה? זה לא יכול להיגמר הסיפור הזה, אלא אם כן אנחנו נהיה הפעם הזאת, וזאת תהיה בעזרת השם, הפעם האחרונה שיש לנו חטיפות, רק אם נהיה מאוד מאוד חזקים ומאוד מאוד אכזריים איתם.
היום התראיינתי באחד ברדיו ב-103 ואמרתי, שואלים אותי, אבל אנחנו מחויבים לחוק הבינלאומי. אבל אני גם רוצה לשאול שאלה. האם ניתן להתמודד עם ברברים לפי החוק הבינלאומי? זאת הסיבה שמדינות דמוקרטיות, מערביות, ליברליות, לא מצליחות מול ארגוני טרור. החוק הבינלאומי הוא טוב לבני אדם. הוא לא טוב מול ברברים. אתה לא יכול לעבוד איתם בשפה אחרת. צריך לעבוד אותם בשפה שלהם. אני לא התכוונתי שנלך לעשות את מה שהם עשו לנו בשביל לאוקטובר, אבל בהחלט, בהחלט, להקשות עליהם מאוד מאוד את החיים, על האסירים בבתי הכלא שאוכלים ארוחה חמה. אני לא אוכל היום ארוחה חמה, כי אני מסתובב בדרכים ואני חי על פירות ויוגרוטים. הם כן יאכלו היום חמגשית חמה, הרוצחים של בני עמנו. זה צריך להיפסק. אין חשמל, אין מקלחות, ליטר מים ביום ופיטה, וגם פה הייתי לארג' איתם. כל ראשי החמאס ביהודה ושומרון צריכים להיאסר, וגם אותם לשים בתת תנאים. צריך פשוט להקשות עליהם. להקשות עליהם מאוד מאוד. בעזרת השם יקומו לנו מנהיגים שמסוגלים לעשות את הדבר הזה, כי אחרת אנחנו לא נוכל לחיות פה. אנחנו דורשים ממדינת ישראל שכל הטיפול בחטופים יעשה מתוך כבוד לאומי ואחריות על חייהם של 10 מיליון אזרחים במדינה. וכאן אני מסיים. אני רוצה להסביר למה אני מתכוון כשאני אומר כבוד לאומי. אם תבואו לגזרה שלנו, לגזרת חברון, אתם תראו מחזה שלא תבינו מהו. אתם תראו את הסיורים של הצבא, את הג'יפים, מלוכלכים בכתמי צבע. מה זה? הערבים למדו שכדי לתקוע את הג'יפ מבחינה מבצעית, להוציא אותו מכלל שימוש, לא צריך יותר מסקית של סנדוויץ' עם צבע, שצובעים את הקיר. זורקים, פוגעים בשמשה הקדמית, הנהג נבעל, מפעיל מגבים ומים, מחמיר את הבעיה, והג'יפ הזה יצא מכלל יכולת מבצעית. ואם הג'יפ הזה נמצא עכשיו באמצע יטה, דעריה, בנינאים, חלחול, סעיר, שויוך, בית כחיל, בית תומר, אל הרוב, זה הדרך שלי לפה. אם הוא נמצא שם, אם הג'יפ נמצא בלב הכפר, תוך דקה 500 פראים עושים לינץ' בחיילים שלנו. על סקית אחת שנזרקת על סיור של צבא ההגנה לישראל, לא שפוגעת בשמשה הקדמית, שפוגעת בצמיג שלא מזיקה על המבצעיות, על זה היה צריך להחריב את הכפר. כי אין דרך אחרת. הם לא מבינים שפה אחרת. אם היינו עושים את זה, לא היה קורה לנו שמחת תורה. קיבלתי חיזוק לדבריי בשבת, אני שומר ב-4 לפנות בוקר, הגיע הסייר הדרוזי, שאיתנו בביטחון. סיפרתי לו על בני, ואז הוא אומר לי במבטא שלו, וואלה צביקה, חבל שהם לא חטפו איזה דרוזי, היינו מראים לכם איך עובדים. לפני שנה וחודש, צעיר דרוזי מדליית אל קרמל נסע לקנות אביזרי רכב בג'נין, תאונת דרכים, נפצע אנוש, הגיע לבית חולים, נפטר, הגיעו מחבלים, חטפו את הגופה. דרשו כופר. השייח' טריף, הרב הראשי של הדרוזים, בדליית אל קרמל, הזעיק את הדרוזים. הגיעו אלפים, יש שם משמעת חזקה. הגיעו עם נשק מהבית, אצלם יש נשק לכל אחד, 2-3, לא צריך רישיון. הגיעו לדליית אל קרמל, הוא שלח אותם לחטוף פועלים פלסטינים. הם חטפו לנו, אנחנו חוטפים להם. כיוון שהם מקיימים מצוות בהידור, הם חטפו 300 פועלים פלסטינים ממחסום ג'למה. הכניסו אותם לאיזה מקום, שלחו סרטון למושל ג'נין. אם אתה לא מחזיר לנו את הבן שלנו, אנחנו שוחטים אותם ובאים אליך לג'נין להמשיך. תבחר. תוך 24 שעות שלחו את הגופה, והאימם של המוקטה ברמלה הגיע לבקש סליחה, להביע חרטה ולשלם פיצוי. איך המשטרה שיתפה עם זה פעולה? תשובת צבי יחזגלי, כתבנו לענייני ערבים, הדרוזים עשו את זה בשיתוף פעולה עם המשטרה, הם הבטיחו למשטרה שלא יקרה כלום, כי בג'נין יודעים שמילה של הדרוזי היא מילה. זה הכל. ברוכים הבאים למזרח התיכון. כאן עליך לשמור על שלושת הקפים. כסף, כוח וכבוד.
באמצעות הכסף אתה קונה כוח, באמצעות הכוח אתה שומר על הכבוד שלך. על שקית אחת של צבע היינו צריכים לצאת למלחמה בשבת. כך פוסק הרמב״ם, יוצאים למלחמה בשבת על עסקי קש ותבן. כי עסקי קש ותבן זה לא דיני ממונות, זה דיני נפשות. אם על זה לא תצא למלחמה, זה יגיע לדיני נפשות. הדבר השני שאנחנו דורשים מהממשלה, זה שהטיפול בנושא החטופים ייקח בחשבון את שמירת חייהם של כלל אזרחי המדינה, כולל אתם, וילדיכם ונכדיכם. כי מעולם לא היו 240 חטופים. היו וישנם 7,200,000 חטופים. זה היהודים שישנם היום במדינת ישראל. אנחנו חטופים. אם אנחנו צריכים להסתובב עם נשק בכל מקום, אם אנחנו צריכים מקלט בכל בית המכונה ממד, אם אנחנו צריכים גדרות, אם אנחנו צריכים כיפת ברזל, אנחנו חטופים. הדבר הזה צריך להיפסק. הוא יכול להיפסק רק באותה שפה שבה מדברים בארץ הזאת. וזו שפת הכוח. סיפור אחרון. בחברון, מיד אחרי, אצלנו, מיד אחרי שמחת תורה, הייתה הפגנת תמיכה של חמאס, חברון בחמאס עזה. אלפי ערבים התחילו לצעוד לכיוון היישוב היהודי. כמובן, קיבלנו ישר התראות, כולם עם ציוד, עליהם, עם נשק על הגדרות, מוכנים. תתארו לכם את המצב הזה. ישראל 2023, תשפ"ד, כן? מלחמת העצמאות. קרזו להם לעצור. הם לא עצרו. הם התקרבו לגדרות של היישוב היהודי. הם לא עצרו. צלפים קיבלו פקודה, הורידו ברכיים לשורה הראשונה. הם עדיין המשיכו לצעוד. זה כבר היה קרוב מדי להגדרות. צלפים קיבלו פקודה, הורידו ראשים לשורה השנייה, וכולם ברחו מיד. תוך שתי דקות לא נשאר שם אף אחד. ללמדנו, כשאנחנו ממלאים את תפקידנו, כשאנחנו ריבוניים, כשאנחנו באמת שומרים על החיים שלנו, הם מבינים טוב מאוד את השפה. תארו לכם אם במקום היה מפקד אססן, והם אכן היו עולים על הגדרות, והיה צריך לעצור אותם בכל דרך, היו צריכים להשתמש במקלעים, אין מה לעשות, נכון? כמה אז היו נהרגים אצלם? עשרות? מאות? אתם מבינים? כשאנחנו נאמנים לטבע שלנו, אנחנו חוסכים גם להם חיים. אנחנו למחיה לכל העמים, כשאנחנו נאמנים לטבע שלנו. בעזרת השם אנחנו נראה את הישועה הזאת. אם אנחנו לא נראה, הילדים שלנו יראו, זה יקרה. הדברים האלה יקרו בעזרת השם. אבל אנחנו לא פטורים מלעזור לזה לקרות. אז אנחנו עושים כמובן כמיטב יכולתנו. דבר אחרון בהחלט, כן? כמעט כל רעיון איתי מתחיל בזה, שבקדימון אנחנו רוצים לראיין עכשיו משפחה נוספת שעולמה נחרב עליה. אני רוצה לומר לכם ולכל עם ישראל, עולמנו לא נחרב עלינו. למרות הכאב והבכי היומיומי, אנחנו חיים, אנחנו ממשיכים. יש לנו בבית, ברוך השם, עוד 7 ילדים. ברוך השם, ההורים שלי בחיים וההורים שלי בריאים, ברוך השם, החיים ממשיכים, העולם לא חרב עלינו. אנחנו עם כל הכוח קדימה, והמורל הגבוה בעת מלחמה זה צורך מבצעי. תודה לכם על ההקשבה. תודה רבה לך צביקה שהיית איתנו, שיתפת אותנו.